שעורך עיתון כלכלי מתקבל כאן כ-working class hero, ונדמה לי שדה מרקר עשה כמעט מהלך של סוס טרויאני. זאת אומרת, עיתון שהוביל את השיח הכלכלי החדש, עיתון שאולי עיצב את הסטייל הכלכלי החדש, ופתאום מפוצץ את זה מבפנים כמעט. לא, נצטער לתקן את התיאוריה הזאת. שהיא יפה כשלעצמה. היא יפה כשלעצמה. אני יודע כמה זמן אתה קורא עיתונות כלכלית, אבל הכתיבה בדה-מרקר, הנושאים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, לא השתנתה מהיום שהעיתון הזה כאן. הקו האדיטוריאלי שלנו בנושאים האלה הוא עקבי הרבה מאוד שנים. ומה שקרה הוא, נדמה לי, שבחודשים האחרונים יש פשוט לזה הד ציבורי הרבה יותר משמעותי. זה הפך לנושא שאנשים מתעניינים בו. אני לא חשבתי שיהיה פה כל כך הרבה אנשים שיבואו לשמוע הגיגים על נושא של הון שלטון עיתון. וזה השינוי הגדול שחל, שאני חושב שהרבה מאוד מהדברים שצפו ועלו בשלושה-ארבעה חודשים, נכתב עליהם בלי סוף, אבל בדרך כלל הציבור אמר, זה לא רלוונטי לחיים שלי, זה לא קשור אליי, אני מבין שיש נושא של טייקונים, יש נושא של ריכוזיות, יש נושא של המבנה של המשק, מבנה של שוק ההון, אני מבין שזה גם קשור לעיתונות, אבל זה לא קשור אליי. ונדמה לי שמה שקרה בשלושה, ארבעה חודשים האחרונים, אולי זו אינקובציה יותר ארוכה, שאנשים התחילו לחשוד שזה כן קשור לחיים שלהם ולגלות עניין. בחודש של המחאה קרה לנו, שהיה לנו באמת, היה לנו התפוצצות של תנועה באתר ומסוג של גולשים באתר, וזה בינינו לבין עצמנו, התפוצצנו והצחיק אותנו שחלק מהדברים שכתבנו עליהם וזכו בעניין כל כך גדול, היו טיפה מחזור של דברים שכתבנו 200 פעם, ובעצם לא הבאנו אותם שום דבר. היית יכול פשוט להוציא מארכיון איזה משהו שכתבת בשנת 2005, ופתאום הוא סחורה חמה, ופתאום אנשים מגיבים לזה, וזה מעניין אותם. אז זה לגבי ההערה הישירה שלך על דה מרקר. לגבי הערה יותר כללית, לגבי הנושא, אנחנו מדברים על שליטת הטייקונים בעיתונות. ובדרך כלל כשמדברים על זה, אנשים חושבים על הטייקונים שמחזיקים ישירות בעיתונים. והאמת היא שהסיטואציה היא יותר מורכבת והרבה יותר משמעותית, והיא שההשפעה האדירה של הקומץ השחקנים האלה, המועדון הזה, זה מועדון של אלה שיש להם חברות ריאליות, פיננסיות וכן הלאה, ההשפעה האדירה שלהם היא קיימת גם בלי שהם לא צריכים לקנות עיתון בשביל להחזיק אותו. יש כמה שחקנים בתוך השוק הזה שלפני שהם קנו עיתונים וערוצי תקשורת, הייתה להם השפעה אולי יותר גדולה על העיתונות. ההפך, אני חושב שעכשיו שמישהו מחזיק עיתון, אז יותר קל לראות ולהבין באיזה מועדון הוא חבר ואיזה מנופים יש לו. אבל עד שהוא קנה עיתון, יכול להיות שהייתה לו השפעה יותר גדולה על כל העיתונים. עכשיו זה קצת יותר מסובך, קשה יותר לשתף פעולה עם שאר בעלי עיתונים. וממה זה נובע? זה נובע מזה שמדובר במועדון מאוד קטן, שמחזיק חלק אדיר מהמשק. ולכן כל עיתונאי בכיר וכל שחקן בתוך השוק העיתוני יודע בדיוק מה המועדון הזה שהוא מקיף אותו. ולכן הוא יודע מאוד מאוד להיזהר עם השחקנים האלה. עכשיו לגבי הערה שלך על אדלסון ועל שלדון ועל פרשת ערוץ 10, אנחנו הרי עדיין לא יודעים מה היה שם, יש שם איזה דבר מוזר שקוראים לו. אבל זה לגמרי במועדון. יש הסכם סודיות או משהו כזה, אז אנחנו לא מבינים את הסיפור. אני רוצה להגיד לך שכל מי שבתוך השוק הזה, בעמדות מפתח.